אני מציג לפניכם את אולגה רס, דוקטור אולגה רס, היא די ידוע בארץ ואני שמח לראות אותך. תודה רבה. אז מה אתה רוצה שאנחנו נדבר? אני רוצה שאנחנו נדבר על בעיות בריאותיות קשורות לאכילה. אכילה. התוכנית שלנו זאת אכילה חכמה, נכון? נכון. נכון. אז עוד פעם, אני נותן לך עכשיו 10 דקות, okay. אפילו יותר, לדבר וללמד אותנו, בגלל שלדעתי כל מילה שלך זה לימוד בשבילנו. את 10 דקות בשביל ללמד זה קצת מעט, אבל באופן עקרוני, אם אנחנו מדברים על, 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 על אכילה חכמה, זה משהו שמבחינתי, משהו ש... מאוד חשוב לאנשים להבין שכל מה שהם עושים בחיים הם צריכים לעשות חכם, לעבוד חכם, לגדל ילדים חכם, לנהל יחסים חכם, ואוכל משום מה זה תמיד לא חכם. לחיות חכם בכלל. לחיות חכם. כן, ואוכל זה חלק החכם ביותר בתוך, נכון, החילה, בתוך החיים. בתוך החיים שלנו, כי זה מחזיק אותנו. חיים חכמים. נכון, אבל אנחנו לצערי הרב מתייחסים לאוכל בצורה לא חכמה. אנחנו במקום ליהנות מהאוכל, לכבד את האוכל, לכבד את עצמנו עם האוכל, אנחנו פוחדים מהאוכל, חוששים מהאוכל, פוחדים שהוא ישמין אותנו, פוחדים שלא יהיה מספיק על השולחן, וזה מה שגורם לנו בעצם לאכול בצורה, מאוד מאוד לא נכונה. אז פעם הבאה אנחנו נדבר על אכילה חכמה, אבל כרגע אני מבקש, אולגה, תציגי את עצמך, okay. תספרי על עצמך. שמי דוקטור אולגה רז, אני תזונאית קלינית, עוסקת בדיאטולוגיה, מה שאנחנו בתזונה, יותר מ-30 שנה. ייסדתי מחלקה לתזונה בדיאטה בבית חולים איכילוב לפני איזה 34 שנה. תאר לך בת כמה אני. ב-2000 בעצם ייסדתי מחלקה למדעי תזונה באוניברסיטת אריאל, שאז זאת הייתה מכללה, ואחר כך הפכה להיות לאוניברסיטה. הייתי 4 קדנציות ראש המחלקה, עם הסטודנטים, עם הלימודים, עם ההרצאות, ועשיתי די הרבה דברים בחיים שלי. אני ביחד עם חברות שלי למקצוע ייסדנו עמותה שלנו שעובדת מצוין ומקדמת את המקצוע שלנו. אני הרבה מאוד מופיעה ברדיו בטלוויזיה, היו לי תוכניות רדיו ותוכניות טלוויזיה, ואני מקווה שיהיו עוד. אנחנו מכירים את זה, בהחלט. ומה שחשוב לי, אישית, בריאות של האנשים. כל מה שאני עושה, בעצם אני, ברור שאני עובדת גם עם השמנה ולרדת במשקל, שהשמנה... השמנה חולנית זה גם מחלה בפני עצמה, אבל מה שחשוב לי זה בריאות של אנשים, בגלל שבשינוי קטן בדיאטה אפשר לעשות שינוי גדול בבריאות. נתן לך דוגמה קטנה. יש מחלות, זה קבוצת מחלות שנקראת דלקות במעיים, במעי הדק ובמעי הגס. זה מחלה מאוד קשה. ואחד מהביטויים שלה זה שלשולים מרבים, יכול להיות 18-20 שלשולים ביום, שלשולים דמיים. זה מוציא בן אדם בכלל מכלל החיים, הוא יושב בבית, לא יכול לצאת מהבית. בסכנת חיים, זה ניתוחים, זה תרופות, זה מחלה מאוד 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 קשה. זה ממש ממש מחלה קשה. ותזונה מותאמת, ואני מדברת היום על תזונה מותאמת אישית, כי כל בן אדם שבא אליי, אני מתאימה לו אישית בהתאם לבדיקות שלו וסימפטומים שלו וכו' וכו', היסטוריה רפואית שלו, דיאטה שמתאימה לו. על ידי שינוי תזונתי אפשר את האנשים האלה, לא כולם, יש מקרים ששום דבר כבר קשה לעזור, אבל ניתוח, צריך לעשות ניתוח, אבל אפשר להחזיר בן אדם למצב נורמלי, ויש הרבה מקרים כאלה. אוקיי? זה פשוט כאילו שבן אדם מתחיל לחיות מחדש. יש עוד סוג של זה, אפילו לא מחלה, זה תסמונת, זה תופעה שנקראת מעי רגיש. מעי רגיש זה גזים, כאבי בטן, בטן מתנפחת וזה. שינוי בדיאטה ב-85% מהמקרים. ממש משפר את המצב הזה. אני כבר לא מדברת על סכרת ויתר לחץ דם וכו' וכו'. זה פשוט מקצוע מדהים
שעל ידי שינוי תזונתי, ואולי תוספי תזונה שצריך, אפשר פשוט לשנות לאנשים את החיים. דרך אגב, הרבה אנשים חושבים שהאכילה חכמה זה לא לאכול לחם, בוא נגיד. זה, כן, זה הרבה, זה ממש הכי טיפשי שיכול להיות, אבל בסדר. או שיש כאלה שלא אוכלים את הבשר, וחושבים כן. שזאת ה... זה החוכמה. החוכמה. תראי, כן. אי אכילת בשר זה משהו שהרבה פעמים זה אידיאולוגי. כאילו, אסור לאכול אנחנו חי. אנחנו לא מדברים על אידיאולוגיה. אבל יש כל מיני, יש לא לאכול לחם ולא לאכול מוצרי חלב, וכל מה שאתה תגיד זה יגיד לא לאכול ירקות אדומים. כל מיני המלצות טיפשיות לגמרי. נכון. אבל באופן עקרוני, מה שאתה אמרת זה מאוד מאוד נכון בקשר למניעה, כי זה המקצוע, תזונה, זה המקצוע שעוסק במניעה. אם בא לבן אדם שיש לו קצת בעיה, כאבי בטן, אני יכולה לעזור לו למנוע התפתחות של מחלה יותר רצינית, או עודף משקל, שזה בדרך כלל בא ביחד עם התפתחות סוכרת, אני יכולה לעזור לו לרדת במשקל בצורה חכמה, ולמנוע סוכרת, או לדחות את זה לגילאים יותר מבוגרים. נשים בהיריון, שבעצם ברגע שאישה עולה הרבה מאוד במשקל בהיריון, היא מסכנת את העובר שלה. ויש על זה היום המון עבודות מחקריות. זה נקרא פרוגרמינג. כשעובר נמצא בתוך הרחם, כל המערכת ההורמונלית של אמו בעצם משפיעה עליו. ואז הילדים האלה, יש להם יותר סיכון לחלות בסוכרת, ביתר לחץ דם, במחלות לב, בגילאים מבוגרים. אוקיי? זאת אומרת, יש פה אין סוף אפשרויות, וכיף לעבוד במשהו שיכול לשנות את הבריאות של האנשים. אולגה, אני לא יכול לברוח מהשאלה. כן. השאלה, לדעתי, שרוב האנשים, רוב מתעניינים בגדול, השאלה, מה זה הדיאטה של לחם? דיאטת הלחם? כן. דיאטה שלי? שלך. אוקיי. שלך. דיאטת הלחם מבוססת על פחמימות מורכבות בעלות מדד גליקמי נמוך, ככה זה השם המדעי שלה, שהבסיס של הדיאטה זה פחמימות. פחמימות זה לחם מקמח מלא, למי שיש קבוצה של אנשים שצריכים דווקא לחם לבן, אבל בדרך כלל זה לחם קמח מלא. זה, אפשר להחליף את זה באורז בסמטי או מלא, בפסטה, גריסים, קטניות, בטטה ודברים כאלה. יש צורת האכילה כל 3-4 שעות, ירקות ללא הגבלה, ועוד כמה וכמה דברים שאפשר לראות באתר שלי, אבל זה דיאטה שעושה פלאים לי, אני עושה את הדיאטה כבר 40 עוד שנים, וגם לאנשים אחרים. אני רוצה להגיד שזאת אחת מהדיאטות באמת חכמות. נכון. זאת דיאטה חכמה מאוד. אני דרך אגב, אני יודע מה הסוד של דיאטה הזאת. הורמון, נכון? סרוטונין. סרוטונין. ואינסולין גם, אינסולין. ברגע שאנחנו אוכלים כל 3-4 שעות, מעט, האינסולין לא עולה. ברגע שאינסולין עולה, יותר מדי אחרי שאנחנו נגיד, לא יודעת, נגיד הצופים שלנו, בטח חלק מהם שמו לב שכשהם אוכלים בצהריים ארוחה מאוד גדולה, אחר כך הם עייפים והם לא יכולים לקום מהזה. למה? כי אחרי ארוחה גדולה, אינסולין עולה. ברגע שאינסולין עולה, חוץ מזה שאנחנו עייפים וכו' וכו' ורוצים נורא מתוק, אנחנו בעצם עוצרים ירידה במשקל. ומצד שני, אנחנו הולכים לכיוון של סוכרת, של התפתחות של סוכרת. ולכן, ברגע שמחלקים את האוכל לארוחות קטנות, אנחנו לא נותנים לאינסולין לעלות יותר מדי. סרוטונין כל הזמן קצת גבוה, כמו שאנחנו רוצים. האינסולין לא עולה. מה שאנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים שהוא לא יעלה, ואז יוצא שבן אדם לא רעב, מבסוט, טעים לו, מותר לו לאכול לחם וסנדוויצ'ים. יש לו אושר בחיים, הוא לו... מרגיש כן? אושר בחיים, בגלל הסרוטונין. בגלל הסרוטונין, נכון. אולגה, עוד דבר אחד, עוד פעם, השידור שלנו מקוצר היום, ואני מבטיח לך שאני אזמין אותך הרבה פעמים, אז תבני את השידורים, טוב שאתה מודיע לי בפרקים. אני אזמין, אני מקווה שאת תעני בחיוב. עכשיו
יש לנו עוד 5 דקות. אני רוצה לספר דבר שאני שמעתי לפני שבוע. ברשת בית, בחדשות, פתאום אני שומע שאיזשהו מסד, אני לא שמתי לב על זה, אני בהתחלה לא ידעתי על מה מדובר, איזשהו מסד עשה סקר, והתברר שבשנת 17, זאת אומרת בשנה שעברה, שאתה מדבר על מהפכה ברוסיה. לא. 70% מאלה שתפסו את הסכרת טייפ 2, הסיבה לתפיסת הסכרת הזאת, תפיסה למחלה הזאת, היו בעיות באוויר. זיומים באוויר וחוסר חמצן. אז לא רק את האכילה צריכה להיות חכמה, בכלל חיים צריכים להיות חכמים, נכון? זה קשה, זה קצת יותר קשה. ואם את זוכרת, אנחנו בדרך לבצע התוכנית שלנו משותף, שאנחנו התחלנו איתו לפני 2 נדמה לי. עם נשימות שלך. עם התרגילי נשימה, עם כל התיאוריה של חוסר חמצן שלי, עם כל התיאוריה של אכילה חכמה שלך. ואני מזמין לקראת ספטמבר, אני סיפרתי שאנחנו הכרזנו על יום נשימה חכמה ובריאה, זה 15 בספטמבר, זה יום האחרון של ראש השנה, אני מזמין אותך לבצע את התוכנית שלנו, להזמין את לסדר את קבוצת אנשים שהיו, את זוכרת שהיו הרבה אנשים שרצו להשתתף בסדנה הזאת, אז בוא נפתח את הסדנה. טוב, נחיה לקראת 15 בספטמבר, לקראת יום. נחיה ונראה. אז אני מזמין גם לזה. אוקיי. עכשיו, יש עוד דבר אחד. כן. יש עוד דבר אחד. אני תמיד רוצה לדעת, ואני אף פעם לא קיבלתי את התשובה. האם יש מדריך לתוספות מזון? מדריך לתוספות מזון זה תזונה. למה אני שואל? כן. אני נכנס לכל בית מרקחת, אני נכנס לכל סכנות היום, אני נכנס ל... עכשיו פה היה גנדי, האורך שבא מסן פטרבורג, שאצלו יש את המדיקל צנטר, שגם במדיקל צנטר יש מגוון תוספות מזון. בכל מקום אצלנו בחיים יש תוספות מזון, וכמובן שהיום בלי תוספות מזון קשה לחיות, אבל צריך איזשהו מדריך, איך אנחנו נסתדר עם עמוד הענקית הזאת של תוספות מזון. תוספי מזון זה חלק מהתזונה. אם אין לי משהו בתזונה שלי, או אני לא סופגת משהו בתזונה שלי, כמו למשל ב-12, אני צריכה לקחת תוסף תזונה. נקרא תוסף תזונה. ומי שבעצם לומד את הנושא הזה, זה תזונאים, דיאטנים. אני באוניברסיטה אצלי, באוניברסיטת אריאל, אני מלמדת קורס שלם של תוספי תזונה, ויטמינים ותוספי תזונה. אני מקווה שסטודנטים שלנו יבלטו בידע שלהם בדברים האלה, כי זה חשוב. הבעיה היא שהיום כל בן אדם, כל אחד, לא משנה מי זה, חושב שהוא יכול לתת את ההמלצות האלה, גם מוכר בחנות טבע שאולי בכלל לא למד בבית ספר, אני לא יודעת, אני לא רוצה להעליב את אף אחד, אבל בשביל לתת ייעוץ צריכים לדעת. קודם כל, יש תוספי תזונה הגוף שלנו לא קולט אותם, אנחנו לא יכולים לספוג אותם, אז צריכים לדעת איזה תוסף תזונה לתת כדי שאנחנו נספוג אותו, מה הולך עם מה, מה צריך ומה לא צריך, צריכים לדעת לקרוא את הבדיקות של בן אדם, צריכים לדעת לקרוא את הסימפטומים של בן אדם, צריכים לשבת ולדבר איתו, נגיד מישהו שכמו שאתה אמרת קודם לא אוכל בשר ומוצרי בשר, אז החשש מיידי שלי שיש לו מחסור ב-12 ובברזל, אז צריכים לשלוח אותו לבדיקות האלה, זאת אומרת זה מדע שלם, וחבל שאנשים לא מבינים את זה ונותנים לטפל בעצמם לאנשים שהם לא... למוכרת בבית מרקחת, נכון. מוכרת שרק מוכרת או שקופאית אפילו. נכון. והיא ממליצה לנו. את לא מרגישה טוב, את עייפה, בואי תקחי את זה. מה סתם, מה סתם, אולי? אז השאלה שלי מטרידה אותי. אנחנו בעולם הזה, כמה? 7.5 מיליארד אנשים,
ויש סביבנו, סביבנו כל כך הרבה תוספות מזון. אני מבין שאנחנו בלי תוספות מזון היום לא נוכל לחיות. לא תמיד, אנחנו נוכל לחיות, תלוי. האדמה שאנחנו... זה נכון, האדמה נהיה יותר, נכון. נהיה, אנחנו לא מקבלים את מה שאנחנו צריכים דרך האוכל, אז צריך לקרן את האוכל. שצריך, כן. כן, אז אני שואל, האם יש איזשהו מסעד? האם לא הגיע זמן שאנחנו נפעיל איזשהו מערך שהוא יבנה, שהוא יכתוב, שהוא יעשה את המדריך של תוספות מזון? יכול להיות. מרכז לתוספי תזונה וויטמינים ומינרלים, שעובדים שם רק אנשי מקצוע. כן. להכריס על זה שאנחנו רוצים כאלה לפחות. רוצים כאלה. רוצים כאלה. אז אולגה, תודה רבה. תודה לך. עוד פעם, אני חוזר לזה שאנחנו היום לא הצלחנו לדבר על כל הנושאים שאנחנו תכננו, אבל הכל לפנינו. אוקיי, מצוין. אם נהיה בריאים, נהיה בריאים. לא אם נהיה בריאים, נהיה בריאים ונעשה. בריאים, נהיה בריאים ונעשה. תודה רבה חבר'ה, מישהו שמע אותנו, מישהו ראה אותנו. אני שמח שלפחות 20 דקות אנחנו דיברנו עם כל השידור הזה לא מוצלח. אני מקווה השידור הזה מאוד מוצלח, רק שזה קצת קצר. הוא קצר היה, באמת הוא היה קצר. אנחנו ניפגש ביום, במצאי שבת הבא. אני מקווה שאנחנו ניפגש עם אולגה. אני אעשה הכל שאנחנו נשלים מה שאנחנו היום לא הצלחנו להעביר לכם. תודה רבה, אולגה. תודה. תודה, חברים.